שלום, תודה שחזרתם אליי. שיעור שעבר, עשינו קצת תרגול, ואנחנו חוזרים עכשיו לתיאוריה. ועכשיו, סדרה של משפטים שמקשרת בין תלות לינארית לשורות של מטריצה. אז בואו נתחיל עם המשפט הראשון. תחילה אנחנו כרגיל נזכר במה זה תלות לינארית. יש לי קבוצת וקטורים, V1 עד VK במרחב וקטורי V מעל איזשהו שדה F. אנחנו אומרים ש-V1 עד VK תלויים לינארית. הוקטורים תלויים או הקבוצה תלויה, הם קיימים סקלרים בשדה. כך שלא כולם אפס, כשמקבלים את Alpha 1 V1 ועוד Alpha K VK שווה אפס. צירוף לינארי לא טריוויאלי של אפס. ואם בהכרח כל הסקלרים הם אפס, אז הוקטורים או הקבוצה בלתי תלויים לינארית. אז כמו שאמרנו, בשיעור הזה נכיר את המשפט הראשון שמקשר בין תלות לינארית לבין שורות מטריצה. אז הנה המשפט. שורות שונות מאפס במטריצה מדורגת A מסדר M על N כלשהו, מעל שדה כלשהו F, הן בלתי תלויות ליניארית. אם אני לוקחת מטריצה מדורגת ומסתכלת רק על השורות השונות מאפס במטריצה, הן בוודאות בלתי תלויות ליניארית. בואו נראה את ההוכחה. אז הנה הוכחה. המטריצה היא מדורגת ולכן שורות האפסים נמצאות למטה. זה טבעה של מטריצה מדורגת. אז בואו נסמן ב-S את קבוצת השורות השונות מ-0 במטריצה A. כלומר, S יהיה R1, R2 עד RK, זה K שורות מתוך M ב-FN, נכון? כי אם המטריצה היא M על N, יש לה M שורות, ובכל שורה יש N רכיבים. לכן השורות נמצאות ב-FN. ואני לוקחת רק את השורות השונות מ-0. ברור לנו אם כך, ש-K קטן או שווה מ-M. יש לי K שורות שונות מ-0 מתוך M השורות הקיימות במטריצה A. עכשיו נניח בשלילה שהשורות תלויות לינארית, כלומר שהקבוצה S תלויה. אנחנו יודעים שבקבוצה S אין את וקטור ה-0, שורת אפסים לא נמצאת שם, כי לקחנו רק את השונות מ-0. זה אומר לפי אחד המשפטים שלמדנו, שיש איזושהי שורה RJ מתוך R1 עד RK, שהיא צירוף לינארי של השורות שבאות אחריה בקבוצה S. הנה לדוגמה מטריצה, בואו נסתכל רק שנבין למה הכוונה. יש לנו פה מטריצה A, לצורך העניין היא מדורגת, שורות האפסים למטה, שמתי פה רק שורת אפסים אחת, אבל כמובן יכולות להיות עוד. והנה השורות השונות מאפס, וזכרו, המטריצה מדורגת. אז אנחנו מסתכלים על איברים מובילים כאיברים שונים מ מאפס, כדי שהמטריצה באמת תהיה מדורגת. זה רק בשביל להמחיש. אנחנו יודעים שבשורות שבאות אחריה, מתחת לאיברים המובילים יש רק אפס. הנה איבר מוביל. בכל שורה יש לי איבר מוביל. איזה איברים יש מתחת לכל איבר מוביל? מתחת לאיבר המוביל הזה שהוא שונה מ-0, רק אפסים. מתחת לאיבר המוביל הזה, רק אפסים, וכן הלאה. רגע, אז איך נוכל לקבל איזושהי שורה כצירוף לינארי של השורות שבאות אחריה? אם את האיבר המוביל אף פעם לא נוכל לקבל, יש מתחתיו רק אפסים. ושוב, הנה תסתכלו, נניח שזו השורה התלויה, לצורך הדוגמה. ונניח שזה האיבר המוביל שאותו נרצה לקבל באמצעות השורות שמתחת. זכרו, השורות שמתחת ששונות מ-0. כלומר, נרצה לקבל את השורה השנייה באמצעות השלישית והרביעית. לא משנה איזה צירוף לינארי שניקח של השלישית והרביעית, 0 עם 0 לא ייתן את b3, שהוא שונה מאפס כי הוא האיבר המוביל ולכן שונה מ-0. אם כך, לא ניתן לקבל שורה במטריצה מדורגת כצירוף לינארי של השורות השונות מ-0 שבאות אחריה. ולכן קיבלנו סתירה. כלומר, השורות חייבות להיות שונות מ-0. להיות בלתי תלויות לינארית. זהו, זאת ההוכחה. בואו נדגים את ההוכחה על איזושהי מטריצה 3 על 4 מדורגת, אבל הפעם נדגים את ההוכחה לפי ההגדרה. אנחנו רק מדגימים, זו לא הוכחה, את ההוכחה כבר ראינו. עכשיו אנחנו נראה דוגמה בדרך קצת אחרת. אז הנה ההדגמה. בואו נסמן את השורות של המטריצה 3 על 4, יש לי שלוש שורות, כל שורה נמצאת ב-F4, אז יש לי R1, R2, R3 ב-F4, שורות המטריצה A, שהיא כבר מדורגת. אז המטריצה A, הנה השורות שלה, ואנחנו נוכל להניח שהיא נראית בצורה הזו, בדיוק כמו שראינו קודם. רק הפעם היא 3 על 4. ושוב אני מזכירה, איברים המובילים שונים מ-0, אבל הפעם בואו ננסה להבין גם למה. נניח למשל ש-A1 שווה ל-0. הנה, A1 שווה ל-0. מה קיבלתי? יש לי פה עמודת אפסים, וכל שאר ההוכחה תראה אותו דבר. קיבלתי מטריצה אותו דבר רק עם עמודת אפסים. מבחינת ההוכחה זה יראה אותו דבר. אוקיי, okay, בואו נבדוק למה b3 שונה מ-0. נניח ש b 3 שווה ל-0. רגע, המטריצה צריכה להיות מדורגת, אז אם b3 שווה ל-0, מה חייב להתקיים? ש b 4 שונה מ-0, אבל c4 שווה ל-0. ומה קיבלנו? בדיוק מטריצה כמו קודם, רק שהפעם יש שורת אפסים, שבמילא לא תשתתף בהוכחה, כי אנחנו מדברים רק על השורות השונות מ-0, ו-B4 חייב להיות שונה מ-0, אחרת פשוט תהיה לי עוד שורת אפסים. ולכן אנחנו באמת יכולים להניח שהאיברים המובילים, למרות שהם כלליים, הם לא היו שווים ל-0. אז הנה החזרנו אותם. אז A1, b 3 ו-C4 שונים מ-0. עכשיו, בואו נבדוק שהשורות האלה באמת בלתי תלויות לינארית, לפי ההגדרה של תלות לינארית. אז הנה שוב המטריצה, בואו ניקח סקלרים, אלפא 1, אלפא 2, אלפא 3 בשדה, כך שאלפא 1, R1, ועוד אלפא 2, R2, ועוד אלפא 3, R3, שווה ל-0, זו בדיוק ההגדרה. עכשיו נציב. אנחנו נראה שכל הסקלרים הם 0. בואו נבנה את המשוואות. אלפא 1 כפול r1, הנה r1, ועוד אלפא 2 r2, הנה r2, ועוד אלפא 3 r3, הנה r3, שווה ל-0. בואו נרשום לעצמנו את המשוואות, הנה המשוואות, נפתור אותן. מאחר ו-a1 שונה מ-0, הרגע הסברנו למה, נובע, אין ברירה, שאלפא 1 הוא 0. אז קיבלתי שהסקלר הראשון מתוך השלושה הוא 0. עכשיו אני באה לכאן, המשוואה הזו לא תורמת לי כלום. אלפא אחד, אני כבר יודעת שהוא אפס, לא משנה מה הוא ה 2 זה אפס. המשוואה לא תרמה דבר. נעבור למשוואה הבאה. אלפא אחד, כבר ראינו שזה אפס, אם נציב אותו כאן, נשאר עם אלפא שתיים. נשאר עם אלפא שתיים, B3 שווה לאפס, אבל B3 הוא לא אפס, ולכן אלפא שתיים הוא אפס. ואת אותו דבר נעשה כאן, Alpha 1 כבר גילינו שהוא 0, Alpha 2 כבר גילינו שהוא 0, נציב כאן, C4 שונה מ-0, ולכן מה מקבלים? שגם Alpha 3 הוא 0. וזהו, הוכחנו שכל הסקלארים הם 0, וסיימנו את ההוכחה של הדוגמה. אז בעצם מה קורה כאן? כל משוואה כזו שאנחנו מקבלים, או שהיא לא מחדשת לנו דבר, כמו המשוואה השנייה, או... שמתווסף לי עוד נעלם אחד מתוך ה-α1, ה-α2, ה-α3, שמתאפס. למשל, פה התווסף לו ה-α2, ובמשוואה הבאה התווסף לו ה-α3. לו לא הייתה עוד משוואה, או שלא הייתה תורמת כלום, או שה-α הבאה היה יוצא 0, וכן הלאה. וככה אנחנו מקבלים שכל המקדמים יוצאים בסוף 0. הנה עוד דוגמה, בואו נסתכל על המטריצה הבאה. Mm -hmm. כמו שאתם מזהים, זו הדוגמנית. המטריצה הזו, לא מדורגת, לכן אין לי מושג האם השורות שלה תלויות לינארית או לא, אבל בואו נדרג אותה. או, oh, הנה הגיעה הדוגמנית המדורגת, קיבלנו מטריצה מדורגת. הפעם, אם במטריצה הזאת, 1, 0 מינוס 1, 0, 1, 2, 0, 0, 0, אני מסתכלת על השורות השונות מ-0 במטריצה, רק שתי השורות הראשונות, אני יודעת שהן בלתי תלויות לינארית. כלומר, 1, 0 מינוס 1, 0, 1, 2, הם בלתי תלויים לינארית. זה לא אומר לי כרגע משהו על השורות האלה, אבל כן על השורות שנמצאות פה בסוף. בהמשך אנחנו נראה שהמשפט הזה עוזר לנו למצוא קבוצה פורסת קטנה ביותר למרחב נתון, שאם אתם זוכרים, זו המטרה שלנו. אז בקרוב מאוד נשתמש במשפט הזה בשביל להגשים את המטרה שלנו. זהו בינתיים, בשיעור הבא נראה עוד משפט שקשור לתלות לינארית ושורות מטריצה. תודה רבה לכם.